ואומר הרב דסלר הקדוש, ואמרו רבותינו בילקוט, בירידת המן, בכל יום ירד להם פרנסת 2,000 שנה. כל יום שירד מן, ירד כמות ל2,000 שנה. 2,000 שנה, לא ל40 שנה, כל יום 2,000 שנה. ואשר היה נמס, כל אחד היה לוקח מה מגיע לו, אשר היה נמס. וחם השם, למה ירד ל2,000 שנה, אומר? שמה בזבוז הזה? אני אראה לך שאני נותן בלי שפע, בלי גבול. מה שאתה מקבל עם גבול, כי אתה לא מאמין בי. אין לי מעצורים אני. תגיד לי, תשמע, הרב, עשו רכבת, אז לא יהיה לי כסף במונית עכשיו. לא. לי אין מעצורים. אני הורדתי פרנסה למוניות, פרנסה של 2,000 שנה, אומר השם. הורדתי פרנסה של החשמלאים ל2,000 שנה, הורדתי. לא משנה כמה חשמלאים יהיו פה. אז למה לא מקבל מכרזים? למה לא מקבל עבודות? כי אתה לא מאמין בי. אתה רב, אתה מתקוטט על כסף, אתה מותיר ליום המחורת, אתה לא מחי את האמונה. וכל זה אומר רב דסלר, השם יתברך ילמדנו להכיר, כי הוא משפיע בשפע, ולא תחסרנה לו הזדמנויות או סיבות, ואין הסיבות נותנות או נוטלות. זה בגלל שעכשיו יש שוק טוב, עכשיו יש אינפלציה, שום דבר לא קשור. זה לא בגלל שיש ביקוש לדבר הזה, ואין ביקוש לסחורה הזאת, זה שטויות והבלים זה. אין הסיבות נותנות, אין הסיבות נוטלות. אלא השם יתברך, הוא אשר ייתן והוא אשר יצמצם, כי הכל באמונתו נעשה. כל מעשה הוא באמונה. אתה מאמין בי? תראה איזה שאני, יש לי, הורדתי לך היום פרנסה ל2,000 שנה, הורדתי לך היום. כל יום אני שמוריד לך פרנסה ל2,000 שנה. 2,000 שנה קדימה. זה לא מגיע לי בקושי 100-200 שקל היום, כי אתה לא מאמין בי. מה היית מאמין בי? האמונה צינור השפע הכי גדול בעולם, אומר רבי נחמן. איש אמונות רב ברחול, איזה שפע יורד עליך, אם היית חי את האמונה.